בחודשים האחרונים אני לא מפסיק לשמוע על כיתת כוננות. כיתת כוננות ככה, כיתת כוננות פה, כיתת כוננות שם. מה זה בכלל כיתת כוננות? בואו איתי. כיתת כוננות תמיד הייתה פה. תושבי היישוב לוחמים ללא חת ופחד, מוכנים לכל תרחיש. אבל בחודשים האחרונים הוחלף דגם האזרח החסון במשהו קצת שונה. הגמר, הגנה מרחבית. לוחם הגמר הקשוח עושה משמרות מסביב לשעון כבר למעלה מחצי שנה. לא משנה מזג אוויר, חופשות או חגים. הגמר היא בעצם יחידת מילואים שמורכבת מתושבי היישוב שגויסו לצורך הגנת היישוב. לכן בעצם כולם לבושים מדים. תודה רבה, גם אתה לבוש מדהים. לא, זה לא מה ש... אז איפה הוא מעביר את כל המשמרות האלה? בואו איתי ונבקר באחת מעמדות השמירה ביישוב. העמדה הכי מוכרת ואולי הכי קריטית ביישוב זה הש"ג. השומר צריך להיות ערני וחד ולעדכן את כל אנשי הצוות על כל אירוע חריג. תחנות דואל קבלו, 2 חשודים מתקרבים לגדר באזור לקפוץ מיד לנקודה. אני חוזר, לקפוץ מיד לאזור יש גם אירועים קצת פחות חריגים. אולי יש שם מישהו מקדימה ליד הגדר. תגיע אליו מצפון, תגיע אליו מצפון. נו, הוא יורד! תירה עליו כבר! נו, הנה, נורד אותו! אפס, אסי, יוריד אותו, כל הכבוד! סגרנו את השער לחצי, זה חשוב לביטחון, אבל זה מקשה קצת על הנהגים ומצריך קצת סבלנות. וכמו שאתה יודע, הנהגים בבדואל הם לא, כאילו, הם נהדרים, נהגים פצצה, לא היה לנו איתם שום בעיות אף פעם. חוץ משמירות, אנחנו עושים גם סיורים. לא רק על הגדר, כל נקודה ביישוב, כל מקום שאנחנו צריכים להגיע, כל הקפצה, אנחנו מגיעים. טוב, לא ממש כל מקום. יש נקודות, תמיד לשמור על מרחק. אחרת. הלו! מאמי, מה העניינים, חני? וליד המכולת אני צריכה שתביא איתך כמה דברים. שתי חלב, ביצים, גבינה. אני לא במכולת! כן אתה כן, שולחו בקבוצת נשים. תביא סיור, שומע? שייך ש"ג. מאמי, התנתק לנו. תביא בבקשה חלב, ביצים וגבינה צהובה, בסדר? אני צריכה גם שתוציא את האלי מהגן. אני מצטער, היא הכריחה אותי. תשמע, הוא היה בחור טוב, אבל הוא ידע את הסיכונים. כמו כולנו. איך אתם מוכנים להסתכן ככה? תשמע, צריך להבין שאנחנו קו ההגנה הראשון של התושבים, של המשפחות שלנו. אנחנו מגינים פה על אלפי תושבים, חברים, משפחה, ילדים, וגם בשגרה וגם בחירום, ואנחנו נעשה את המקסימום כדי לעשות את זה הכי טוב שאפשר. אכן תפקידו של לוחם הגמר מסובך ומסוכן, אבל גם כשהמשמרת נגמרת, עדיין יש הרבה עבודה בבית. אין לילה, אין יום, תעשן איפה שאתה יכול, כמה שאתה יכול ומתי שאתה יכול. נשמע לי פסון? להחליף אותך. משה, וואלה, הקדמת 5 דקות. כן, משהו מעולה. מוכן? בסדר גמור, משמרת נעימה. תודה אחי. ביי אחי. הם תמיד שם בשבילנו, משגיחים עלינו, מקריבים מזמנם, מוכנים אפילו להקריב את חייהם בשביל כולנו. הגמר בדואל. הלאה חבר'ה, הגיעו חמגשיות! ואוכל ביישוב!